הם אמרו לי זאת שנה קלה, שמיניסט עושה מה בלא לא זה לא קרה, מורים יושים בורחים הביתה כי נמאס. עוד יום פה בנופג, עוד בגרות אחרי החג, דופק את המכונה בנועל, כסף קל, אז יאללה למרכז. השמיניסט מתנסה במחזור הכי שווה, למד לא ציפור, לא מטוס, שמיניסט עם רישיון אז אני באתי פה לדרוס, ולא באנו פה לחוס, אז תגיד מתי תביני, זה לא כזה נורא ללבוש מיני, אם את טוסי כבר החברות, ואם את מי"א אז אולי פשוט תעוף, היא רוצה להשתחרר אז את לא צריכה תירוץ, מי שמכיר את אלכס לא צריך להיות לחוץ, קפיש? מובן, אז בוא נעוף מכאן, ממה אתה מתחבר? שלא יקפוץ מפה גולן, תגידי לו שאת זאת השמיניסטית מנופג, נו זאת שמבריזה תמיד משיעורי חנג, אמר לי באמת, אמרתי לו בטח, סיימתי את הבית ספר הצבא ממש בפתח, הממוצע שלי 60 ממש על הקסקס, אפילו לא קיבלתי זימון להיות טייס. הם אמרו לי זו שנה קלה, שמיניסט עושה מה בא לו, לא זה לא קרה, מורים מיואשים בוכים הביתה כי נמאס. סיימנו את נופג, אין בגרות אחרי החג, לא קמים בשש בבוקר, די נגמר, רק המופע נשאר. השמיניסט מתנסה המחזור הכי שווה, למד למד, למד למד, ועוטף נקבע רחבה, משקשק מהשכבה, למד למד, למד למד. 21 לשישי, תגיעו למד למד.